שער אחד, האם הוא יבוא? רובה בראון פנימה לרן יצחק שבועד פנימה 2-1. זה בדיוק מה שאמרתי לך. שער אחד רצית, שער אחד אתה מקבל. הפועל רמת גן בתמונה, במסגרת. רן יצחק כובש ומכניע את דודו גורש. מה, זה שער חשוב, זה שער שיכול להעיר את השחקנים, להחזיר להם את הביטחון, יש להם מספיק זמן, יש להם הרבה שחקנים בחלק הקדמי, שער יפה מאוד, מנגה, דיברנו על זה, איזה פס עומק נהדר, לרן יצחק שמוביל את הכדור, מושך אותו קדימה, הסיום שלו הוא גם סיום נפלא, הוא אולי הסיום הכי טוב של רמת גן מאז פתיחת המשחק, אבל אפשר להגיד שאתה, לקראת סוף המשחק, אנחנו נראה פה משחק עם, יכול להיות, אפילו עם דרמה. אחרי שכבר הזכרתי, אחרי השער של גיא בן דיין, שהוא מבית שאן, אז אני לא אזכיר שרן יצחק מבית שאן.